עכשיו, השאלה שאני שואל את עצמי הראשונה זה מה השתנה, תכלס. חוץ מהעובדה שזה הפך להיות מונוליטי לאפליקטיבי, מה השתנה, ועדי היה לו איזשהו שקף קודם, עם שני עיגולים. צד אחד היה שף, פאפט, אנסיבל וכו', צד שני דוקר, דיגיטל אושן וכו'. ובאמת העולם הזה נהיה מאוד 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 דינמי. ינאי גם קלקל לי ואמר שאי אפשר בלי אוטומציה. והדבר האחרון, כל מיקרו סרוויס, בעצם ישות בפני עצמה, יש לו ורז'ן, יש לו בילד, יש לו דיפלוימנט יוניט. בעצם אני צריך עכשיו לדאוג להזיז את כל החתיכות הנאות האלה יחד. ובעצם אני צריך גם אורקסטרציה, לעשות טיינג, יש לי הרבה מאוד דברים, ולעמוד על העקרונות בעצם של המיקרו סרוויס. ויש לי גם הרבה סרוויסים, third parties, שהם באים לפעמים גם הם בצורה של מיקרו סרוויס. קיצור, החיים שלי ממש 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 לא קלים. בקיצור, אם אין אוטומציה, כנראה שאני לא יכול לעשות מיקרו סרוויס ארכיטקצ'ר. באמת, אני חושב הנקודה העיקרית פה, זה אם אני מסתכל על הפייפליין שהיה לנו קודם, המונוליטי, שאני אראה משהו כזה. היה לי בפיתוח, פיתחתי אפליקציה, הגיע ה-CI פייז שלי, קימפל לי את כל הקומפוננטות, ארז אותם יחד לאיזשהו רנטיים, הלכתי לסביבת הסטייג'ינג או UAT, איך שתרצו לקרוא לזה, ובסוף הלכתי לפרודקשן. זה בעצם האפליקציה הזאת התפוצצה, ואני עכשיו צריך לקחת בעצם כל מיקרו סרוויס כזה, ולייצר לו פייפליין קוהרנטי משלו, ושהכל צריך ליפול ככה באיזשהו אורח פלא, הכל צריך ליפול כזה ביחד. לא משנה כמה קומפוננטות, ינאי אמר, התחלתם עם מיקרו סרוויס ארכיטקצ'ור, היום אתם עם 6-7, מחר אתם עם 100. יש לי הרבה עבודה להרבה זמן, יופי. אז אם ינאי שאל את השאלה מה מגדיר מיקרו סרוויס, אני שואל מה מגדיר דיפלוימנט יוניט. זאת אומרת, ודי, הארכיטקטורה די מכתיבה את זה. כל מיקרו סרוויס, דיפלוימנט יוניט. נכון, אני חושב שזה גם לא מדויק בדיוק. עם אותם עקרונות, גם הנושא הזה של הליכודיות של המערכת, שזה בעצם הדבק שאני בתור איש הדבוס צריך לייצר, ועדיין הלוסלי קאפנינג, אנחנו נראה את זה דווקא בסביבת הדב וה-CI, איך אני עושה את זה, ואני חושב שהקי פוינט זה סקיילביליות. בעצם איך אני לוקח כל יחידה כזאת ומתחיל לשכפל אותה ולגרום לדבר הזה עדיין לעבוד. וכמו שהזכירו קודמיי, כל מיקרו סרוויס מגיע עם דאטאבייס. אני צריך לתכנן את הסקייל שלי כמו שצריך, אני צריך לדעת לטפל באותם סרוויסים. אותם third party שדיברנו עליהם, ינאי הזכיר את קפקא לדוגמה. יש לנו גם איזשהו API שאנחנו עובדים איתו, למשל שהופך את אותם קורדינטות GPS לבסוף לכתובת פיזית. אז יש לי גם API'ים חיצוניים שאני צריך לבדוק האם הם למעלה, האם הם למטה, וכתוצאה מזה לחבות סרוויס או להדליק סרוויס. מוניטורינג, לוגינג, בקאפ, ריסטור, השבנג הזה לא השתנה. וואלה, צריך לראות באמת מה עושים, אבל אני אישית אומר, hell yeah, למה לא? בוא נראה איך מנסים לעשות את הדבר הזה. אז אם אני רוצה לבנות את הארכיטקטורה הזאת שעיני ציין קודם, יש לי כמה guidelines בתור איש דב-אופ שאני רוצה לעמוד בהם. אחד, infrastructure is code. זה אומר, אני צריך להיות תמיד ביכולת שאני יכול לתחזק את הסביבה הזאת, ואני יכול לעשות reproduce. כשנגיע לסוף ההרצאה, אתם תבינו גם למה זה חשוב, ובעצם מה סט הכלים שאני שם איתי על הגב כדי לייצר את זה. דיברנו על סקיילביליות. סקיילביליות באה בעצם להביא לי, בסופו של דבר, zero downtime, מדי גם מזכיר, blue-green deployment, או swift deployment, איך שנרצה לקרוא לזה, ואני חושב, אחד הנקודות גם החשובות שעדי הזכיר, סימילריות בין הסביבות. אם אני יושב בפיתוח, ואין לי מושג איך נראה הפרודקשן, אני כנראה לא יכול לפתח כמו שצריך. אז בקצרה נעבור עוד פעם מה המערכת הזאת היא עושה. אם היה לי איזשהו רכב, פונה לאיזשהו GPS gateway עם איזשהו שדר GPS. השדר GPS הזה שומר את הפרסיסטנט שלו במונגו, מעביר את ה-raw data לסטרים של קפקא. קפקא בעצם עכשיו מחזיק איזשהו פול אל מול המיקרו סרוויס הבא שלי. עוד פעם, ה-loosely coupling שדיברנו עליו קודם. ה-GPS סרוויס עכשיו מעכל את הנתונים האלה, מעביר למיקרו סרוויס הבא שמנהל עכשיו את התוצרים. שימו לב שגם לא יש דאטאביס משלו, איזשהו MySQL למטה. החליט לעשות לי חיים קשים, ינאי. ובנוסף, מעביר כבר קורדינטות GPS, שעכשיו באו מגוגל והביאו לי כבר אדרסים שנכנסים לתוך
המערכת הזאת, ומערכת האנליטיקס, שגם לה יש איזשהו קש, מבוסס רדיס. רדיס הזה עוד פעם, מעכל את הטופיקים, ומעביר אותם לטרנזיט טופיק, שבסופו של דבר נותן נתונים למשתמשי קצה שלי. שגם הם יש להם איזשהו פרסיסטנס לר של מונגו. וואי וואי וואי, החיים שלנו הולכים להיות קשים, וכמובן חוזר חלילה, ואם ראיתם את זה על ה-Lean UI כזה מגדים כמו ינאי, אבל בסוף אתם רואים הרבה דברים רצים. אז בואו נתמקד רגע באמת על מיקרו סרוויס אחד, ונבין כמה אנחנו צריכים להתעסק איתו כדי לקרות. אחד, יש לו מיקרו סרוויס עצמו. החליטו לכתוב אותו בג'אווה 8, אז סבבה. שניים, יש לי את הקפקה, שאני צריך לדעת לעשות את הדיפלוימנט, ולבנות את הטופיק. שתיים, יש לי את הדאטאבייס. שהדאטאבייס הזה צריך לדעת לדבר אך ורק עם המיקרו סרוויס הזה, ואני צריך לראות באמת איך הדבר הזה גם עושה סקייל בסוף. מה שיניי אולי הזכיר, קפקה מגיע עם איזה זוקיפר קטן ליד. בקיצור, סיסו וסימחו, וזה רק מיקרו סרוויס אחד. אז מה אנחנו הולכים לעשות היום? אני הולך בעצם להסתכל על אותו מיקרו סרוויס ולראות איך הוא עובר את כל מסכת העינויים הזאת מדב לפרודקשן, ובתקווה לעשות דיזיין אחד, לעשות אפליי לכל המיקרו סרוויסים שלי, ובסוף לקבל מערכת מנגנת. השאלה הראשונה שאני שואל את עצמי, איך זה משפיע על סביבת הפיתוח. והסיבה שאני שואל את זה, עוד פעם, אותו עניין של סימילריות, איך אני מייצר סיטואציה של סביבת הפיתוח, דומה, זהה, מזכירה את סביבת הפרודקשן. זה לא סוד שאני הולך לעבוד עם דוקר, נכון? אז באמת דוקר עונה לי כמעט על כל הקריטריונים שהזכרתי קודם. הוא נותן לי סימילריות בכמה מישורים. אחד בדיפלוימנט יוניט, אוקיי, אותה יחידה שאני מדלבר, והיא לא משתנה מהשלב שאני מפתח ועד השלב שהיא רצה בפרודקשן. חצי שקר, נדבר עליו אחר כך. נושא של immutability. הקונטיינר, אותו deployment unit, לא משתנה מבחינת התוכן שלו עד שהוא רץ בפרודקשן. מה שמשתנה אולי זה ה-persistence layer. אוקיי? Ease of deployment, מי שמכיר ועבד עם דוקר, שורת פקודה, הקונטיינר באוויר, ומה שיותר חשוב, גם אם אני מסתכל, אני לוקח שיקונים פה של latency, של שינוע, של אותה קומפוננטה. אז השינוע הראשוני הוא כמו לשנע VM, נכון. אבל כל שינוע נוסף זה רק להעביר דלטה או עוד לייר של אותו דוקר קונטיינר, מה שהופך את זה ליחסית מאוד מאוד מהיר. Unified Deployment הסברתי, כל האפליקציות שלי אני הולך להתייחס אליהן באותה חוויית deployment, אותו פייפליין. והנושא של הסקלביליות, אנחנו נראה איך אנחנו נותנים אותו גם בפיתוח וגם בפרודקשן. וזה חשוב הנקודה הזאת, כדי לראות באמת איך אני מתחיל להתמודד עם סיטואציה שיש לי את אותו מיקרו סרוויס רץ כמה פעמים. אז ה-Development Stack, יש לנו את ה-GPS סרוויס, ג'אווה 8, מריץ בילד גריידלי, הוא צריך מונגו, הוא צריך קפקה, אמרנו. אז איך הבילד נראה? אז החליטו פה החבר'ה, קודם כל מבחינתי כשאני מסתכל על בילד, דבר ראשון אני אומר איך זה משפיע על, על תהליך הדאב-אופס. הלכתי פה על דוקר פייל מאוד מאוד פשוט, שבסך הכל אחד מתבסס על קונטיינר שנקרא ג'אווה 8, הוא עושה אקספוז לספורט משוים, אני אנסה לשמור גם על הקורנטיות של מספרי הפורטים כדי לעשות עצמי חיים קלים. בפרודקשן, אני אדבר על זה קצת בסוף לגבי קצת פרספקטיבה קדימה. בסופו של דבר אני הורס את האפליקציה שלי לתוך אותו דוקר משין. איך הדבר הזה בא לידי ביטוי בביל טיים, שזה מה שמעניין אותי. אז בעצם לוקח את גרידל ואני בונה לו שהוא טסק, טסק מאוד פשוט. טסק הזה אומר create משין או דוקר build image, מה שהוא בעצם יורק החוצה בסוף הבילד, זה image דוקרי. האימג' הזה עכשיו אני רק צריך לקחת אותו ולהריץ אותו באיזה דוקר משין, או דוקר הוסט, תלוי איך תצטרו לקרוא לזה, ובזה נגמר הסיפור, או להריץ את הטסטים שלי. אני אקח את זה עוד שלב אחד, אני יכול לעשות את זה גם עם Maven, אני יכול לעשות את זה גם עם NPM, אני יכול לעשות את זה עם הרבה מאוד מודולים, וגם כן, הנושא הזה של דוקר פייל, האם הוא קיים, או שאני מחולל אותו בזמן הריצה של הבילד, TBD, כאילו, פחות מפריע לי. מה שמעניין אותי שהיחידת דלבור הסופית היא קונטיינר, שהקונטיינר הזה יכול ללכת יד הפרודקשן, כמו שאמרתי. איך אני עושה דיפלוי, כרגע ברמה הלוקלית לפחות, ומריץ טסטים? זו השאלה. איך אני מבחינת זמנים? בסדר. טס. אוקיי, אז איך אני עושה דיפלוימנט? אז אני חושב שכולנו מכירים מ-1.9 או בכלל כל הנושא הזה של דוקר משין, מאוד מאוד נגיש גם לפיתוח. דוקר משין קריאט, יצרתי לעצמי מכונה, יש לי דוקר הוסט עכשיו שאני יכול לעשות איתו כל מיני דברים. מה שנשאר לי עכשיו זה רק להריץ את האפליקציה שלי. אז באמת אם אני מתחבר דווקא לנקודה הזאת של הגריידל,
רגע, אני צריך גם קפקה וזוג קיפר ומונגו, רק בשביל לבדוק את המיקרוסרוויס הקטן שלי. אוקיי, אז אני יכול ללכת לגישה הזאת של דוקר רן, עם כל הפרמטרים הנחמדים האלה. אני לא נכנס עכשיו לדוקר בייסטיקס של איך להריץ קונטיינר וכאלה, אבל בסופו של דבר, אחרי זה אני אריץ איזשהו גריידל בילד, שיודע כבר למצוא את הסרוויסים שלי על הדוקר הוסט שלי. חשיבה שנייה, בוא נעשה פשוט פונקשונל טסט, בוא נעשה איזשהו טרגט בגריידל, שמה שהוא עושה, הוא בעצם אחד, עושה סטארט לקפקה קונטיינר, עושה סטארט למונגו שלי, ובסופו של דבר מריץ את הטסט סוויט. אז בעצם מה שקיבלתי זה בילד שיצר לי אימג', הוא עשה דיפלוי לכל הדיפנדנציז שלי, על הדוקר משין, או הדוקר הוסט שרץ אצלי לוקלית בסביבת פיתוח, ואחרי שהוא הרים את אותם שלושה קונטיינרים שאני תלוי בהם, אני עכשיו יכול להריץ את הטסט סוויט שלי. נשמע מאוד מעניין, סטארט קונטיינר, עוד פעם, עוד טרגט שבסופו של דבר הוא מביא אותי לאיפה שרציתי להגיע. יש ביקורת על כל תהליך, אפשר להגיד גם למשל למה לא לעבוד עם דוקר קומפוז, זאת גם שיטה ולידית. אני בהחלט, כשאני מסתכל על דווקא על, על תהליך הבילד, ואני רוצה עדיין גם לקלוע באיזשהו מקום לתהליך שאנחנו רוצים לראות בדיפלוימנט, מצד שני אני לא רוצה לפגוע בפלור שאני רגיל אליו, הבילד טול, אם אני שוב חוזר לעניין שאני מחלק את התהליך הזה של הפיתוח לכמה אנשים וכמה צוותים, כל אחד מכיר את הבילד טול שלו, מכיר את כל הסט כלים שלו, אני לא רוצה ללמד אותו עכשיו סט כלים חדש, כדי להתמודד עם בעיות חדשות. כאילו אם הוא טוב לו ונוח לו בעולם הגרידל או במייבן או ב-NPM או whatever, שימשיך לעבוד בזה. אז פתרנו קצת את עולם הפיתוח, או נתנו מענה לפחות לעולם הזה. נראה אחר כך איך אנחנו מחברים גם את הדברים יותר טוב יחד. אני חושב שיש קונצנזוס בעולם ה-CI על ג'נקינס. אפשר לעשות את זה עם הרבה בכלים אחרים, אבל אנחנו נראה איך ג'נקינס הולך לפתור את ה... או לעזור לי לפתור את הבעיות האלה. אז אחד הפוקוס שלי, אם דיברנו עליו קודם, כל הנושא הזה של ורז'נינג, וכל הנושא הזה של קומפיליישן, ו... כאילו די עניתי על זה ב-Development Environment מבחינתי, אני לא צריך לעשות יותר מדי, וזה גם לא חדש, נכון? כל ג'וב היום שאתם מכירים, יש לו איזשהו ג'וב בג'נקינס, בסופו של דבר בונה אפליקציה. ההבדל היחיד, אחד, שאני יכול גם לעשות ריוז לאותו פונקשונל טסט שרגע הרצתי בפיתוח, להריץ אותו אולי על AWS או על מה שאני רוצה, בעצם לא משנה איפה הדוקר משין שלי רץ, בעצם נתן לי עוד איזושהי רמה של בדיקה לאותו מיקרו סרוויס, וגם אני עושה את היצירה של אותו קונטיינר וגם דוחף אותו לרג'יסטרי. זאת אומרת, מבחינתי, אם אני מסתכל על המיקרו סרוויס, היחידה שאני עובד איתה זה אותו בילטול. אותו בילטול מלווה אותי בכל התהליך ומקשר גם את דוקר לפרוסס. בסופו של דבר הוא יורק החוצה, קונטיינר, והקונטיינר הזה ייכנס גם וישתחל לתוך סביבת הדיפלוימנט שלי. אז יש לי סימילריות, יש לי מיוטביליטי, תכף נדבר על סימילריות עוד פעם, יש לי יוניפייד דיפלוימנט, סקיילביליטי אנחנו נדבר עוד מעט, וסימילריטי זה work in progress, כאילו אני כבר רואה שסביבת ה-CI שלי מתחילה להיות מאוד מאוד דומה לסביבת הפיתוח, אין שינוי גדול, אני בסופו של דבר רץ על דוקר משין, השאלה היא יותר תראה איך אני אכנס לפרודקשן ומה אני אעשה שם. תעצרו אותי אם יש שאלות כמובן, כן. בפיתוח אתה עוד יכול להשתמש במוקים, אבל אם נתנו קודם את הדוגמה של... GPS סרוויס שמשתמש ב-Request Response למול הטרקר או מה שזה היה שם, איפה אתה עושה את ה-Integration Test הזה? ב-CI שלי אני ארים סביבה, אני פשוט לא, אני לא יכול מפיית אני חוזר לשאלה, איפה אני עושה את הבדיקות, האינטגרציה בעצם בין הקומפוננטות, זאת השאלה. נכון? יפה, אז קודם כל מבחינת הגישה של ה-Loosely Coupling אמורה להיות, אם אני בודק פונקציונליות, ולא משנה כרגע אם אני עושה את זה עם מוקים או לא, מבחינתי המיקרו סרוויס עושה את הפונקציה שפיתחתי אותו לעשות. נושא ה-latency או בדיקות הסטרס טסט וכל הדברים הסוג הזה, לא נכנסתי ולא כיסיתי את זה כרגע, אבל בעיקרון אני ארים סביבה זהה לפרודקשן ואריץ אל מול את הבדיקות האלה. אין לי כרגע איזשהו משהו תומך בנקודה הזאת. אבל בהחלט כאילו להרים סביבה, האורקסטרציה שבסופו של דבר של הדיפלוימנט, זה יכולה לקרות גם בסביבת אייג'ינג, ששם אני בעצם אריץ את כל הטסט סוויט הזה. יש לי, יהיה לי סביבה שהיא זהה לחלוטין לפרודקשן, בתפיסה. אבל אז הג'נקינס שלך הוא לא, אתה יכול לבנות את הארטיפקטים של כל אחד בנפרד, אבל אתה מריץ את האינטגרציה. אני עוד לא הגעתי לדיפלוימנט, תן לי להגיע לדיפלוימנט. אוקיי, אחלה, פרודקשן, בוא נגיד המאני טיים,
שזה משלמים לנו כסף. אז הקונצרן האמיתי, כאילו, כשאני מדבר על פרודקשן, זה הנושא של סקלביליות, קלסטרינג, סקדג'ולינג וכולי. כמו שאומרים, the whole shebang, מוניטורינג, לוג אנליסיס, כל הכללות שאתם רוצים להגיד. לא כיסיתי כמובן את הכל היום, אבל הרעיון יהיה ברור. אז אם אני לוקח, אני רוצה לעשות סקייל לאותו מיקרו סרוויס, איך אני עושה אותו? עכשיו, אחד הדברים שלא הסתכלנו עליהם זה באיך אנחנו מקנפגים עכשיו כל מיקרו סרוויס, שזה שאלה מאוד מעניינת. זאת אומרת, אם אני מסתכל על קובץ הקונפיגורציה, נגיד, של, רק של ה-GPS gateway, אחד, אני צריך להעביר לו שהוא connection string לדאטאבייס, שניים, אני צריך להעביר לו connection string לזוקיפר, ושלוש, גם להגיד לו איך להגיע בסוף לקפקה, בצורך העניין, איפה הברוקר שלי יושב. אז אם אני מסתכל, סליחה, זה כבר ה-GPS סרוויס אפילו, ברמת האינטגרציה. אז אחד, there's no place like home. כאילו, הכל עובד לוקלית, הכל בסדר. ובאמת, יש לי עכשיו challenge יחסית גדול, מה שבעצם גם משנה את נושא הסימילריות שדיברת עליו קודם. יש לי איזשהו שוני פה, שאני צריך לנהל אותו. אז בסביבת, בדב, זה מאוד קל, נכון? יש לי את אותו גריידל שמראים לי את כל הפוסטים, אולי זה גם עונה קצת את השאלה שלך. איך אני בעצם בא לפתור את הבעיה הזאת, ואיך אני גם בודק אותה. יותר מזה, אם אני עושה סקייל, לוקח את אותו מיקרו סרוויס, ופורס אותו על יותר ממכונה, או דוקר משין אחד, אני כבר נכנס לבעיה יותר מורכבת. אני צריך לדעת לעבור מול הוסטים, על שתות שונות, יכול להיות גם שהם לא יושבים אותו דאטה סנטר, לטפל בלייטנסי, יש לי הרבה צ'אלנג'ז, שאני צריך לנהל אותם, ואני אומר, להכניס עוד איזשהו מיקרו סרוויס למיקס פה, המערכת שנהיית יותר מורכבת, כי פתאום יש לי שתי מונגויים, ויש לי אולי שתי סטרימים של קפקה, או קלאסטר של קפקה. קיצור, החיים שלי יכולים להיות מאוד מאוד מסובכים, ואני יכול להגיע למצב שאני נופל. קודם כל, אם אני שם את הכל על דוקר משין אחד, לא פתרת בזה כלום, נשארתי עם אפליקציה מונוליטית שמפורקת למיקרו סרוויסים. טוב. אז אחד, אני צריך איזו אורקסטרציה, אני צריך משהו שנהל את התהליך, יכול להיות שזה ג'נקינס, תכף נגיע, נראה. אני צריך מישהו שיעשה סקדג'ולינג וקלאסטרינג שבעצם יגיד לי מי עולה, מתי עולה, כמה עולה, כמה CPU תופס, כמה RAM הוא תופס. וואה. סרוויס דיסקאברי. כאילו אם דיברנו קודם על התלנקג'ות של שתי מיקרו סרוויסים, שזה גם אחד השאלות שלך, לינקים כנראה לא אובר סקייל בקלאסטר. כלומר, ברגע שאני מתחיל לעלות שני מיקרו סרוויסים שצריכים לדבר אחד עם השני, אני צריך לפתור לזה איזושהי בעיה. סרוויס דיסקאברי יפתור לי את הבעיה הזאת, ואני צריך לראות אחר כך איך אני מחלחל את הדבר הזה גם לדיבלופמנט. עוד צ'אלנג'. אז בוא נגדיר את האינפרסטרקצ'ר. אז אני יכול לקחת דוגמה ולהשתמש בסוורם, שהוא מכה לי קצת על החיים, אוקיי? הוא נותן לי בעצם להשתמש בדוקר URL אחד, שבסופו של דבר מדבר עם כמה דוקר הוסט או דוקר משינס. שוב, כל הנושא הזה של המינוחים, בגלל דוקר משין קצת ערבב קצת את הססלט. קונסול לנושא הסרוויס דיסקאברי, מה שקונסול בעצם נותן לי, או סרוויס דיסקאברי בכלל, נותן לי איזו אופציה של אני מעלה איזשהו סרוויס, הסרוויס הזה נרשם באותו קונסול, באותו פרוביידר. הקונסול הזה משמש כ-DNS סרבר לכל דבר ועניין, פרט לעובדה שהוא משרת רק את אותו דומיין קונטקסט שאני עובד איתו. אגב, ממליץ לא לעבוד איתו כ-DNS. ובעצם הוא ייתן לי פתרון שאני יכול להגדיר, למשל, שרדיס 1 נקרא רדיס 1, רדיס 2 נקרא רדיס 2 וכן הלאה, ולחלחל בעצם את אותו קונטקסט, אותו DNS name, גם מסביבת הפיתוח, אם אני אריץ למשל קונסול. מה זה? שאלות? אוקיי. מה ההבדל בין קונסול וזוקיפר? אוקיי. שניהם עושים משהו מאוד מאוד דומה, אוקיי? אבל במהות שלו קונסול הוא נותן לך גם יכולת לעשות רג'יסטר, הוא נותן גם key value store, הוא מאוד דומה לזוקיפר, אפשר להשתמש גם בזוקיפר כדי לעשות את זה. לקחתי קונסול כי הוא היה לי מאוד מאוד נוח כאילו לעשות את האינטגרציה. אבל בעיקרון אפשר להשתמש גם עם זוקיפר, נראה לי שיהיה קצת יותר קשה לעבוד איתו אישית, אבל מניסיון בקלסטרים אחרים. רג'יסטרטור הוא בעצם עוד קומפוננטה, או עוד סרוויס, שהתפקיד שלו בחיים זה כל פעם שיש אבנט על הדוקר משין, זה ללכת לאותו קונסול. agent, זה פשוט לרשום בו את השינוי. זאת אומרת שאם הרצתי איזשהו קונטיינר וחשפתי פורט מסוים, הרג'יסטרטור עושה רג'יסטר באותו קונסול, ובעצם הקונסול הזה, אם הוא משמש כ-DNS לאפליקציות שלי, נגיש לי בעצם ה-DNS קונטקסט לכל האפליקציות. זאת אומרת שאם אני סתם בקונפיגוריישן פייל שלי אשים רדיס 1, נקודה קונסול, נקודה לוקל, פורט 9092, סתם דוגמה, האפליקציה שלי תעבוד גם אם אני בדב, גם אם אני פרודקשן, יש לזה איזשהו סייג שאני אולי אזכיר אותו בסוף. הדבר השני שאני רוצה להגדיר זה את הסביבת מיקרו סרוויסים. עכשיו, בכוונה אני עושה איזושהי הפרדה כאן משתי סביבות, אוקיי? סביבה אחת שנותנת לי infrastructure services,
זה ה-Service Discovery שלי, ה-DNS שלי, ה-NTP שלי, כל מיני שירותים מרחביים, ואני אדבר על זה בסוף, למה זה גם חשוב ההפרדה בעיניי לפחות. המיקרו-Service Environment זה בעצם איפה שאני מריץ את האפליקציות שלי, את המיקרו-Service שלי. אוקיי, שמיקרו-Service עולה, יש לו עבודה אל מול אותו קונסול, הוא יכול לקבל את הקונטקסט של אותו, של אותה אפליקציה, מאותו קובץ קונפיגורציה שיושב לו בבטן, יש דרכים לעשות את זה אחרת, אני יודע. ובגלל שהקונטיינר מאזין, או בעצם הוא משתמש בו כ-DNS סרוויס, הוא גם מקבל את אותו ריזולווינג של האפליקציה, והכל פשוט עובד. אוקיי? בנוסף, אני גם מעביר לו פורודים ל-DNSים האמיתיים וכן הלאה. אז בעצם לכל מיקרו סרוויס יש רגיסטרציה אל מול קונסול, וזה עובד. אז בואו נדבר רגע על סט הכלים, איך אני בעצם עושה את כל הדבר הזה. אז אני בחרתי באמת לעבוד פה עם אנסיבל, למדתי לעבוד עם סוואם, אבל הוא לא בהכרח חובה, ואני אסביר עוד מעט למה. קונסול כבר אמרתי ורגיסטרטור כבר אמרתי. איך הדבר הזה הולך להיראות באמת? אז בואו נגיד ככה, מלהגיע מ-0 ל-100 יחסית מהר, ואני משתמש באנסיבל לא כי הוא הכלי הכי טוב לדבר הזה, הוא בעצם סט הכלים שלי. אם אני הייתי צריך עכשיו לכתוב של סקריפטס, או לשבת ולכתוב כל מיני קומנדים, להרים לי דוקר משינס, אחר כך להרים לי את הקונטיינרים. כנראה שהייתי טועה הרבה פעמים. אם כתבתי את זה נכון פעם אחת בתוך אנסיבל, אז קל לי אחר כך לעשות ריפרודיוס לסיטואציה. זאת אומרת, אם הקלאסטר נשבר לי מאיזושהי סיבה, קל לי מאוד להריץ פקודת אנסיבל, עם איזשהו פלייבוק שמרים לי את הקונסולות ואת כל מה שאני צריך. אז זה הרבה יותר מהר פשוט מבחינתי ככלי פיתוח. האם תשתמשו בה בפרודקשן? TBD. אז בעצם מהר מאוד, כאילו לכל סביבה שאני כמעט אגש אליה, אם זה סט הכלים שבחרתי, ויכולתי אגב לבחור ACD, ויכולתי לבחור זוקיפר, ויכולתי לבחור הרבה מאוד כלים אחרים שעשו לי את אותם שירותים. אני במשהו כמו פשוט חצי דקה או דקה, תלוי בכמה CPU שלי עובד באותו רגע. יש לי 3 דוקר משינס עם קונסול, עובד עליהם. אז מבחינת דוקר משין, אם מישהו מכיר את הדוקר מודול של אנסיבל, והלוואי שהיה כזה גם לדוקר משין, האמת היא שיש משהו מאוד מאוד בסיסי, אבל הוא לא מספק את העבודה, אבל בעיקרון הגישה שלי הייתה זה לבוא ולהגיע למצב, שרק בשביל ה-proof of concept שלי, אני יכול בעצם להגדיר את האינפרסטרקצ'ר, אני יכול להגיד, תריץ לי דוקר משין, עם 3 אייטמים, במקרה הזה זה הקונסול קלאסטר שאני רוצה להרים, המטרה אגב שאני מרים אותו, במקרה הזה זה בעצם גם לרשום את הקלאסטר האפליקטיבי שלי אל מול הקונסול, שבעצם הוא ידע גם לעשות הוויירינג בין האפליקציות, וגם אני אעשה עליו עוד כל מיני דברים, אבל כרגע הוא משמש אותי רק כקונסול. מבחינת הדוקר משין הוא לא שם, הוא לא שם מבחינת זה שהוא לא בשל ואין לו את כל הפלגים שיש לדוקר משין, אז אני מרמה. אז אני מקום לכתוב של סקריפט, אני כותב את זה באנסיבל, פשוט זה יותר סקיילבל אחד. שניים, אני יודע מה קרה ואני זוכר בדיוק, אני יודע לתת לזה את הרצף, אני יודע לתת לזה טאגים מסוימים, אני יודע להפעיל את זה מתי שאני רוצה. אגב, אחד היתרונות, נגיד, שעבודה עם דוקר משין, זה יכול להיות שלכם להחליט, ספורדית, שמחר אתם רצים על אמזון, מחר אתם רצים על דיגיטל אושן. מבחינת, זה רק להעביר כמה פלגים שונים לדוקר משין. מבחינת העבודה מול הקלאסטר עצמה, מאוד מאוד מהירה, מאוד מאוד נוחה. אני צריך, אני כבר אומר, אני צריך להעביר הרבה דברים לאותה סביבה. מה שעדי הזכיר קודם, למשל, כל הנושא הזה של עבודה עם פאפט, שף, גם אנסיבל, ברמת הדוקר הוסט, זה משהו שחשוב. כנראה שבאונגוינג, אני צריך לתחזק DNS, אני צריך לתחזק NTP סרוויס, אני צריך לתחזק כל מיני שירותי ליבה, שהם לא קשורים בכלל לאפליקציה. אבל שימו לב, האינפרסטרקציה שלי הוא חלק מהאפליקציה, אם אני רוצה או לא. אז אני חייב לדעת לנהל אותם, ולנהל אותם מהר ואוטומטי. מישהו התחיל לעשות פה איזושהי עבודה לאנסיבל דוקר משין. הקומית האחרון היה לפני 8 חודשים. TBD, יכול להיות שנמשיך אותו, נראה. הדבר השני שהוא כן סטייבל מאוד, אבל יש לו בעיה אחת אינרנטית, שהוא לא תומך בסוואם. ואני אסביר מה קורה בסוואם. בסוואם, ברגע שאתם מעלים קונטיינר, הוא מקבל קונטקסט של המכונה המערכת. מה זאת אומרת? אם יש לי 3, לדוגמה, 3 דוקר משינס, אחד מהם נקרא AS1, AS2, AS3, whatever, אז בעצם קונטיינר שאני עושה לו deployment, מקבל קונטקסט AS1/registrator, AS2 וכן הלאה. הבעיה בדוקר פאי, לפחות כרגע, זה שהוא לא IDM פוטנט. עכשיו, אחד היתרונות בעצם של לעבוד עם אנסיבל או כל כלי אחר, זה בעצם את היכולת לבוא ולהגיד, אוקיי, יש לי סט של קונטיינרים שאני צריך להעביר, בוא נגיד שאני רוצה עכשיו לעשות deploy לאותו GPS gateway. כל מה שאני צריך לעשות זה אולי להעביר את הטאג
החדש הוא תמיד את הלייטסט, דוקר מזהה שזה לא אותו הש, או לא אותו השאוואן ברמת הקונטיינר, ואז הוא בעצם מוריד, מוחק אותו ושם לי חדש. הבעיה שבגלל שאני עובד בקונטקסט של סוואם, אגב, אחד הדברים שדוקר משין סלש סוואם דיברו עליו שזה יצא, זה שרגע, אין שינוי ב-API, הכל ימשיך לעבוד כרגיל. לא מדויק, אוקיי? אם אני אעשה או יממש קלאסטר סוואמי, אנסה לעבוד עם אנסיבל, מעביר לו URL של הסוואם קלאסטר, הוא לא יודע למצוא את הקונטיינר. אז יש פה איזושהי בעיה עדיין אינרנטית כאילו במימוש, אבל לדעתי זה עניין של זמן עד שזה ייפטר. מה שאתם יכולים לראות כאן, בעצם איך אני מתאר את האינפרסטרקצ'ר שלי כקוד. אוקיי, אני בעצם לוקח, במקרה הזה דוקר מריץ את קונסול 0.1, נותן לו שם מסוים בקלאסטר, וגם עושה את כל הבאונדינג קונטקסט ברמה האינפרסטרקצ'רית, שאני בעצם מעביר את כל הדוקר משין, את ה-DNS, את כל הסרוויסים שהקונטיינר צריך, והכל נמצא במקום אחד. היתרון הנוסף בזה הוא שאני יכול לנהל ברמת אנסיבל אינבנטורי. אוקיי, האינבנטורי שלי מכיר את המשינז, הוא מכיר את הקונטיינרים, מאוד קל לי לעבוד עם הכלי. בחרתי מספיק אנסיבל? אז איך נראה אינפרסטרקצ'ר? הבנו. אוקיי, יש אנסיבל, יש ג'נקינס, יש כל מיני כלים במיקס. אז אני אגלה לכם את הסוד. אז קודם כל אמרתי לכם, אנסיבל משמש אותי רק לכלי פיתוח בשלב הזה, אבל מחר החליף לשנות קצת ארכיטקטורה, להוסיף עוד מכונה, להוריד, ה-time to market שלי הוא הרבה יותר מהיר, כי יש לי כבר את הלוגיקה כתובה. זה להוסיף עוד איזשהו hash או איזה string לדיקשנרי, ויש לי סביבה. מה אנחנו רואים כאן? אנחנו יכולים לראות פה, אם זה קונסול, DNS, כל הלוגסטש, קיבנה, כל הדברים האלה שמתי באיזשהו infrastructure cluster, שהוא בעצם משמש אותי כאיש הדב-אופס, לתת קונטקסט לאפליקציות שלי. אוקיי, זה הדבר הראשון שעשיתי. וגם את הקלאסטר האפליקטיבי, אני קושר אל מול אותו קונסול אייג'נט. מה שרץ לי בעצם על כל אפליקיישן, אני קורא לזה אפליקיישן או מיקרו סרוויס קלאסטר, רץ לי בעצם רג'יסטרטור, שבזמן העלייה, או ברגע שה-GPS סרוויס למשל עולה, הוא בעצם רושם את עצמו אל מול הקונסול, ובגלל שכל האפליקציות שלי, כל המיקרו סרוויסים שלי מקבלים DNS, שהוא אותו קונסול אייג'נט, אז בעצם הם מקבלים גם את הקונטקסט של האפליקציה. אז אם הרמתי פה, למשל, זוג קיפר קפקה, הזוג קיפר קפקה האלה כבר רג'יסטרד בקונסול, כשה-GPS סרוויס עולה, הוא מגיע מהקובץ קונפיגורציה מהבטן, הוא יודע שהוא מדבר עם Redis 0.1 פורט ככה וככה, וכמובן שאני ארצה לעשות את זה דינמית, אני אדבר על זה איך אולי ככה בסוף, יש לי קצת טעם לפעם הבאה, אבל בעיקרון מה שאני אעשה עם אותו GPS סרוויס, הוא כבר יודע לערוץ בקונטקסט הזה, זאת אומרת נתתי לו את הקונטקסט, בעצם זה שנתתי לו את הדוקר run command, עם הוויירינג של הקונסול. זאת אומרת, מבחינתי האפליקציה היא מיוטבל לגמרי, לא משתנה בשום דבר בפנים, ואני גם לא רוצה שישתנה שום דבר. אני יכול לדבר על סייגים כאילו אחרים בעתיד. אני יכול להכניס פה סוואם למיקס, אוקיי? סוואם למיקס יפשלתי קצת העבודה, בעבודה המיידית. זאת אומרת, אם עכשיו אני רוצה לעשות איזשהו ניסוי חדש, מיקרו סרוויס חדש, יש לי קלאסטר כזה, מאוד קל לי לפנות לאותו סוואם URL, פשוט להעיף אליו קונטיינר, ושהוא ימצא לבד איפה לשים עליו. אני אדבר טיפה על סוואם, יש לו כמה אלגוריתמים מבחינת איך הוא ממקם קונטיינרים. הוא יכול לעבוד פשוט בצורה רנדומלית, כל פעם לבחור איזה מכונה ולשים. יש אופציה שהוא ממלא את הדוקר משינס ואז ממשיך לבא וכן הלאה. יש עוד כמה ועוד כמה שמגיעים ו-in the mix. עכשיו, היתרון בשיטת העבודה הזאת ובאופן שבניתי את האינפרסטרקצ'ר כקוד, זה שמחר האדמיניסטריישן קלאסטר שלי יכול לשבת בדיגיטל אושן, האפליקציה יכולה לשבת על אמזון, ואין לי שום בעיה עם זה, ויותר מזה, אני יכול לקחת את הקלאסטר האפליקטיבי שלי, ולהחליט שלא בא לי על AWS, יש לי עוד משמעויות אגב של דאטה מייגריישן, אני לא אכנס אליהם, אבל בעיקרון יש לי כבר את הקוד שיודע לתאר את הסביבה, אז מה שחסר לי זה להעביר לו את הקונסול IP, כדי שעשו רג'יסטר, ובזה זה נגמר. אז כאילו, זה דווקא, העולם הזה נהיה מאוד מאוד נזיל, מאוד מאוד מיקרו סרוויסי, לייטוויטי, נרצה לקרוא לזה, עדיין נשאר לי בעיית הדאטה שהיא לא תיפטר כנראה גם עם דוקר. אם דיברנו קודם על הנושא של דאטאבייסים, אז באמת ההפרדה הזאת של דאטאבייסים, מבחינתי, עוד פעם, החלטה ספורדית, האם אני לוקח את זה כסרוויס, האם אני משאיר את זה אצלי בקלאסטר, TBD. אני רוצה להבין כרגע מה ההשלכות על הסביבת פיתוח, כי יש פה השלכות שלא דיברתי עליהן ולא הראיתי בדוגמה קודם. אז אני רוצה לבוא ולהגיע, one Mississippi, פאק, תרים לי סביבה,
תן לי דוקר משין, תן לי עליו את כל הסרוויסים, תריץ לי את הטסט סוויט. אני רוצה גם להגיד, שתיים מ-CCP ותביא לי את המיקרוסרוויס השני, ותעשה בדיקה. יכול להיות שזה מחבר אותך לשאלה קודם. וגם, בגלל שהוא כל כך נגיש, אני יכול לעשות את זה עם סוואר. אז מה אני אשים בגדל שלי? תחליטו לבד. יכולים לעבוד עם סוואר משירות, עם URL, אולי אני אתן לכם גם איזה פיסת אנסיבה שתעשה את זה. מאוד נוח. ועוד פעם, 0-100 real quick, יש לי כבר את הפלייבוקים, יודעים לעשות את הקונסול קלאסטר שלי, אני רק צריך להעביר כמה פלגים לג'נקינס, ג'נקינס נותן לי איזשהו לר, גם של אין לי פרסיסטנס, במקרה שאני עובד עם אנסיבה, שזה עוד יתרון, בשונה נגיד מעבודה עם דוקר משין. אם אני עובד עם דוקר משין או עם וגרנט, אז אם תסתכלו על הוורקינג קופי שלכם, יש לכם איזה דוט וגרנט או איזה דוט דוקר, שאתם צריכים, זה הפרסיסטנס בעצם, ככה הוא יודע לעשות הוויירינג, אז מה שנוח באנסיבל שהוא דינמי, ואני יכול באמת לעשות או לתשאל את הדוקר משין ולקבל ממנו אינפורמציה ועל בסיסה בעצם לקבל החלטות בדיפלוימנט. אז זה היתרון בעצם בדעתי מעבר לזה שהשתמשתי בזה ככלי פיתוח או כסביבת הפיתוח שלי, גם לעשות ממש להרים סביבה מאפס. ברמת אפ דיפלוימנט, ג'נקינס יכול לעשות לעצמי גם את העבודה. הוא בעצם בסך הכל יכול, ושוב אם אני מדל כל מיקרוסרוויס שלי בכמה פלגים שאני רוצה להעביר לו, כמו למשל איזה טאג של אותו קונטיינר לעשות לו דיפלוימנט ולאיזה קלאסטר URL, אז אני יכול ממש להעביר פה איזשהו environment variable לג'נקינס, שאומר לו אתה עכשיו בסטייג'ינג, תריץ סטייג'ינג או תריץ פרודקשן, הוא פשוט ידע לעשות את זה עוד פעם מתוך אותו inventory context של אנסיבל. אז אפשר לראות שבאמת לקחתי את אותם פייפליינס והלבשתי אותם על העולם המיקרוסרוויסי, הלבשתי אותם על הקלאסטרינג קייביביליטי של דוקר. הייתי רוצה להספיק לדבר איתכם על מוניטורינג, בקאפ, היסטור, כל מיני דברים כאלה, אבל אולי בהרצאה הבאה. שאלות?